שלום לכולם, אנחנו במפגש מספר 50. מוטי, אתה תפסת מספר עגול. ואם כבר, אז אתה... ממש, וזה כל כך סמלי בכל כך הרבה מובנים, כי קודם כל אנחנו, כמו שאמרתי, חוגגים שנה לאונוטוק בשבוע הבא בקריה, כולכם מוזמנים, זה פיזי, זה אמיתי, תראו אנשים אמיתיים, ולא אבטרים כמו עכשיו, יהיו הרבה הפתעות, אז, ואנחנו עשינו 50 מפגשים בשנה הזאת, אתה יכול להאמין מוטי שזה כאילו אפשרי בכלל? אני גם לא, אני לא תכננתי 50, אבל ככה יצא, ואתה איתך תכננו מזמן, מזמן, עוד בזמן הלימודים, עידית ואני שאלנו מה עם דוקטורט, אמרת בוא אני אסביר, דחינו, דחינו, הנה אתה פה, הספקנו בשנה הזאת, כל הכבוד לנו. אז אנחנו רוצים לשמוע, אנחנו אמנם סיימנו, אולי באמצע, אולי בדרך, אולי חושבים, אולי לא, אבל כל מי שנמצא וכל מי שישמע רוצה לדעת מה זה דוקטורט, למה עושים אותו, כדאי, לא כדאי, שווה, לא שווה, כמה זמן, איך עושים, על מה עושים. והכי חשוב לנו לשמוע פה על הבמה הזאת סיפורים אישיים של אנשים. מה הסיפור האישי שלך, איך אתה הגעת לדוקטורט ולמה עשית אותו? אז בבקשה, אנחנו מקשיבים. טוב, קודם כל, טניה וכולם, תודה רבה שהזמנתם אותי. It is really my pleasure and honor. ועוד במפגש החמישים, זה באמת מדהים, לא יאומן. אחד הדברים שאני חוקר זה התמדה. ואתם מתמידים, מתמידות, זה באמת באמת מעורר התפעלות והשתאות, אז כל הכבוד, תמשיכו את זה, אבל למה אתם חוגגים מסיבת סיום? זה צריך להיות מסיבת ההתחלה של השנה החדשה. אתה יודע, החיים הם ככה, משהו מסתיים ומשהו מתחיל. נכון, זה גם נכון. אנחנו חייבים לסכם את השנה הזאת, ולהתראות בשנה הזאת עוד פעם. אנחנו עוד נעשה עוד הרבה דברים בשנה הבאה, אל דאגה. אני בטוח שתעשו דברים נפלאים. אז רציתם לשמוע על דוקטורט. אז קודם כל, ככה קצת עליי, אני עשיתי תואר ראשון, שני ושלישי, כולם באוניברסיטה העברית, תואר ראשון בכלכלה, תואר שני בלינה עסקים, עשיתי MBA, כמו שאתם עשיתם. ותואר שלישי עשיתי גם באוניברסיטה העברית, התחלתי אותו במחלקה לשיווק, ואז ראיתי שמה שנורא מושך אותי זה תורות פסיכולוגיות, אז למעשה הייתה לי בסופו של דבר מנחה מפסיכולוגיה, קוראים לה פרופסור מאיה בר-הלל, והיא עוסקת בפסיכולוגיה של קבלת החלטות, וככה אני עשיתי אצלה בסופו של דבר את הדוקטורט. אחרי הדוקטורט עשיתי פוסט-דוקטורט אצל דן אריאלי, שמניח שחלק מכם מכירים, באוניברסיטת דיוק, אז הייתה המחלקה הכי טובה בעולם למחקר בשיווק, היו שם חוץ מדן אריאלי כוכבים ענקיים שאנחנו רק קראנו עליהם בספרים, כמו ג'ון פיין, כמו ג'ים בטמן, והרבה אחרים. עכשיו אני רוצה לספר לכם קצת איך הגעתי דווקא לעשות דוקטורט, אני לא תמיד ידעתי וחלמתי שזה מה שאני רוצה לעשות, אבל מה שקרה, סיימתי תואר ראשון והלכתי לעבוד, עבדתי בעבודות כלכליות בעיקר, הייתי קודם כל במחלקת המחקר של בנק ישראל, אחרי זה הייתי עוזר של יושב ראש הוועדה לביקורת המדינה, עוזר כלכלי, אחרי זה עוזר של סגן שר האוצר, ואחרי זה עברתי להיות ממונה התקציבים בעיריית ירושלים, ואחרי שעזבתי שם אז פתחנו חברה וזכינו בכל המכרזים גדולים לשווק את הקרקעות בישראל, או לעשות תוכניות עברה לרשויות מקומיות, תוכניות עברה לעשרות רשויות מקומיות, ואחרי זה עברתי לעבוד בסטארט-אפ, בקיצור קריירה כלכלית מגוונת, אבל אז כשעשיתי את כל הדברים לאט לאט גיליתי, שאני בעיקר אוהב לעסוק בפיתוח, אבל רוב הזמן עסקתי בניהול שוטף. ואז חשבתי עצמי איפה המקום שאני יכול הכי הרבה לעשות בו פיתוח, ולעשות את הדברים שהכי הייתי חזק בהם, זה לחשוב על רעיונות, על פתרונות, להיות יצירתי.
וחשבתי שזה האקדמיה מושכת אותי, וככה הגעתי לאקדמיה והתחלתי לחפש מנחים. תדעו לכם שאחד הדברים המורכבים בדוקטורט זה לחפש מנחה. דרך אגב, מעבר לזה שיש תנאי סף, אתה צריך שיהיה לך תואר בממוצע מסוים, אני חושב שברוב האוניברסיטאות זה משהו כמו 85 או 90, אבל אתה חייב שיהיה לך גם תזה. תזה, יש אנשים שעושים, מסיימים תואר שני במסלול מחקרי, ויש להם תזה. תזה זה עבודת מחקר בהיקף קטן יחסית, ויש מקומות כמו בקריה שאין להם עדיין תזה, כי אין לנו הכרה של המועצה להשכלה גבוהה בתזה. אז לכן מי שפה מהקריה היה רוצה ללכת ולעשות דוקטורט, הוא קודם כל היה צריך ללכת לאוניברסיטה מסוימת, לעשות שם תזה, שזה יכול להיות תהליך בין שנה לשנתיים, תלוי כמה אתה טוב, כמה המנחה משקיע בך וכו', ורק אם יש לך ציון של ציון טוב, 90 לפחות נניח בתזה, אז אתה יכול להמשיך לדוקטורט. אז קודם כל אתה מחפש מנחה, והמנחים זה כמו שוק כזה. הם מסתכלים עליך, אומרים לך, אוקיי, למה שאני אנחה אותך? כי אתם מבינים שמנחה, שהוא מנחה אותך, זה מחייב מצידו, וזה עבודה מצידו, וזה מבזבז לו את הזמן. אז למה שהוא ייקח אותך? הוא ייקח אותך מכל מיני סיבות. הסיבה המרכזית זה שאתה תעזור לו בעצם לכתוב מאמרים. אתם יודעים שאנשי האקדמיה בעצם, הדרך שלהם להתקדם זה לפי מאמרים שהם פרסמו. זה עולם נורא מורכב, אתה צריך לפרסם מאמרים, ולא סתם, אתה צריך להגיע למאמרים שהם הטופ ג'ורנל, סתם ככה לתת לכם מושג, אז הטופ ג'ורנל בשיווק, זה מאמרים שכל, נניח, כל הזמן באופן שוטף, חוקרים מכל העולם שולחים אל אלפי מאמרים שונים, ובסוף 97% נדחים, זה בסוף הטופ של הג'ורנל. ה-2.5% שכן מתקבלים, מתחילים רק את התהליך, ומהם נושרים עוד איזה 80%, בסוף יש את האלה שמפורסמים. אם הצלחת לפרסם בטופ ג'ורנל, אז אתה מסודר בעולם האקדמי, ואם לא, אז יותר קשה לך להתקדם וכו'. אז מרצה שהוא מקבל אותך לדוקטורט, הוא חושב שיש לך פוטנציאל לכתוב מאמרים, ואז אתם כותבים מאמר ביחד, וזה טוב, גם לא, הוא גם מרוויח וגם אתה מרוויח. אז עכשיו, זה יכול להיות או בגלל שיש לך, הוא מתרשם שיש לך יכולת כתיבה גבוהה, או שיש לך רעיונות מבריקים, או שאתה עובד באיזושהי חברה, שעבדת באיזושהי חברה, שאתה יכול להביא משם הרבה דאטה. ואז למנחה יש איזשהו אינטרס לקבל אותך, יש עוד חריג בנושא הזה, זה אם לימד אתכם, למדתם אצל איזה מרצה, שהוא יכול להיות המנחה שלכם בדוקטורט, והוא מאוד התרשם אתכם, אז גם במקרה הזה הוא יכול להסכים להיות המנחה שלכם. אבל כאמור זה לא כזה פשוט, כי אתם גם צריכים למצוא מנחה שירצה אתכם, וגם כזה שיהיה בתחום שמעניין אתכם. כי אתם חייבים לעשות דוקטורט על משהו שהוא מעניין אתכם. כי אם זה לא מעניין אתכם, אתם לא תצליחו לסיים. לא תמשכו את העגלה. אתם סוגלים נניח, תחשבו על לעבוד 5 שנים בעבודה שלא מעניינת אתכם? מאוד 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 קשה. זה מה שקורה בדרך כלל, מוטי. לא, אני לא מסכים, אני לא חושב. אני חושב שהחברים שלי שעשו דוקטורט, כולם התחילו מהרעיונות, יש כאלה שיש, למשל לי קרה שהתחלתי מרעיון מסוים, וחשבתי שאני אוהב אותו והכל, ואז ראיתי שאני לא מתחבר אליו. עכשיו, כבר עשיתי עבודה, אז החלתי להמשיך אותו, הייתי מסיים יותר מהר. אבל בסוף הבנתי שזה לא מספיק מעניין אותי, והחלפתי נושא לדוקטורט. לא רק זה, למשל, דוקטורט כדאי מאוד לכתוב אותו באנגלית. למה? כי אז יש סיכוי הרבה יותר גדול שאתם תצליחו לפרסם אותו. וגם לכתוב באנגלית, זה יכול לעכב בין שנה לשנתיים. זה כמו לכתוב ספר באנגלית. ואם אתם לא ממש חזקים באנגלית, זה סיפור. אז אתם צריכים למצוא מנחה, אתם צריכים להתקבל לאוניברסיטה. סליחה, מוטי? כן.
שאלה, נגיד אם אני כותבת דוקטורט בעברית, ואז אני מעבירה אותו למישהו שיתרגם מקצועית באנגלית, שאני לא כותבת בעצמי, זה גם אפשרות, לא? זה פשוט עולה כסף, אבל זה יכול לחסוך לי את השנה וחצי זמן. כן, אבל זה ממש לא כדאי איך לעשות את זה. למה אני כתבתי באנגלית? כי עוד משהו שחייבים להבין. דוקטורט עושה, וסליחה אם אני קצת מאש אתכם, אבל אני רוצה להוריד אתכם לקרקע. דוקטורט עושה מי שרוצה להיות באקדמיה. אם אתה לא באקדמיה, אתה הולך למקומות, אתה overqualified, ממש חוששים ממך, וזה לא פשוט, גם אם אתה בא לאיזה עבודה שאפילו, אז אומרים לך, רגע, אם אתה דוקטור, למה אתה בא לעבודה הזאת? זאת אומרת, זה נשמע נורא רומנטי, כן, יש לי דוקטורט, אז גם בעבודה להתקדם יותר והכל, זה לא נכון. במונחים של עלות מול תועלת, אם אתה רוצה להתקדם בעבודה שלך, תתקדם בעבודה, תשקיע שם, תשקיע את המרץ שם. כי אם אתה עושה דוקטורט, אז אתה עסוק בלהתקדם בדוקטורט, וזה על חשבון הדברים האחרים שאתה עושה. ודרך אגב, רוב האנשים שאני ראיתי שעשו דוקטורט עם עוד עבודה ביחד, לא סיימו את הדוקטורט מעולם. אני מכיר אנשים ששבע שנים, שמונה, עשר שנים, ועדיין הם באמצע הדוקטורט. אז ככה זה נחמד לספר, כן, אני עושה דוקטורט, אני עושה דוקטורט, זה נחמד, אבל זה לא באמת הקטע. אתה צריך להתמסר לדוקטורט. למה? אני אגיד לכם גם למה. גם המרצה שלכם הסכים לקבל אתכם. אם הוא רואה שאתה לא מספיק מהירים, אתה לא עומדים בקצב והכל, אז הוא אומר, אוקיי, אז הוא לא מספיק רציני, נעזור את זה. אז לכן, מי שרוצה צריך להבין שהוא רוצה, לפחות, זה לא אומר שהוא בטוח רוצה, כן? אבל לפחות הוא לא שולל את העובדה הזאת שהאקדמיה זה יהיה מקום מעניין, והוא מבין שהוא צריך לעבוד בשביל זה. עכשיו, מהסיבה הזאת, אין טעם לכתוב בעברית ולתת למישהו שיתרגם למה. כי אם אתה רוצה ללכת לאקדמיה, אתה לא רוצה לשלול את זה, אתה צריך לדעת לכתוב מאמרים. כל המאמרים שאנחנו קובעים באנגלית. אז נניח תיתן את הדוקטורט לתרגום, אוקיי, אבל מה תעשה במאמר הבא? אתה לא תדע לכתוב. והאימון הכי טוב שלך הוא בדוקטורט. אז לכן זה לא רעיון טוב לעשות את זה. ומי שבא לדוקטורט לא בשביל להגיד שהוא דוקטור, ואולי זה קצת עוזר בעבודה, דברים כאלה, אני אומר לכם, תשקיעו ברצינות 5 שנים בעבודה, תתקדמו הרבה יותר. תודה. מה זה? תודה. סליחה שזה אולי מאכזב, אבל זה ככה, אני רוצה לתת לכם את האמת כמו שהיא, ושתדעו לאן אתם הולכים. האמת היא זה טוב לשמוע, כי למשל לפני שנכנסים להיריון, כדאי לדעת מה קורה אחר כך כשהילד נולד, וגם כשמקבלים החלטות מאוד רציניות בחיים, אז עדיף לדעת דווקא את הדברים האלה. לגמרי. אני למשל באתי לדוקטורט בתמימות. אמרתי, יופי, אני אלך לדוקטורט, ואני אהיה מומחה במשהו, ואז עם המומחיות הזאת אני אוכל להרוויח כסף ולעשות כל הדברים. אז אני זוכר, היה לי איזה רעיון ממש ממש טוב, כמה רעיונות ממש טובים שחשבתי שאפשר לעשות דוקטורט, ואז הלכתי לאוניברסיטה העברית לכל מיני פרופסורים, והתחלתי לרעיון אותם, מי רוצה להיות המנחה שלי. אז התחלתי לספר להם את הרעיונות, אמרו לי, סבבה, אבל מה זה קשור לדוקטורט בכלל? ואז מישהו מהם תפס אותי ממש ואמר לי, תקשיב מוטי, דוקטורט, אין בזה שום דבר פרקטי. אתה, את הרעיונות הפרקטיות תעשה בעולם העסקים. פה אתה תחקור משהו שהוא כנראה לא יושם בחיים. אז אמרו את זה בשביל להוריד אותי קצת מהעץ והכל, וזה קצת יותר, כן, יש קשר בין הכנראה לפרקטיקה והכל, אבל עוד פעם, אם זה מה שאתם רוצים לעשות, למשל, סתם, לשם דוגמה, אם אתם רוצים להרוויח סטארט-אפ, לעשות סטארט-אפ, אז 5 שנים, אם אתם רצינים, תוכלו לעשות סטארט-אפ כנראה. אתם רוצים להתקדם בעבודה, תוך 5 שנים, תהיו המנכ"לים, הסמנכ"לים וכו'. אם תעשו דוקטורט כדי אז ללכת ולהתקבל להיות סמנכ"לים, מנכ"לים, זה לא באמת הדרך הכי טובה, הכי יצויה. יש אנשים בעולם העסקי והכל שהם דוקטורים, אבל שוב פעם, אני חושב שבמונחים של עלות מול תועלת, זה לא כל כך משתלם. כי זה עבודה קשה, וזה גוזל לך כל זמן, וזה מרחיק אותך במקום להשקיע בעבודה, למשקיע בדוקטורט. עוד פעם, כמובן זה החלטה שלכם, אבל
עכשיו, כמובן, שמי שכן משקיע בדוקטורט, אז יש לזה הרבה דברים נפלאים. קודם כל, בתור איש אקדמיה, הזמן הוא ברשותך. מה הכוונה? אתה צריך להרצות, וחוץ מהשעות שאתה מרצה, אתה חופשי לעשות מה שאתה רוצה. אתה יכול לשבת כל יום בבית קפה, או כל יום על שפת הים, מה שאתה רוצה. אבל זה לא מדויק, למה? כי כן מבקשים ממך לחקור, ואז אתה צריך להביא תוצאות שהן במחקר. עכשיו, למי שאוהב מחקר, כמוני, אז זה גן עדן. אבל מי שלא אוהב את זה, זה תיק, חבל על הזמן, מי שלא אוהב מחקר, הוא לא יוצא מזה בזנות. עכשיו, אני אוהב מחקר, כי א', אני יכול כל יום לחקור משהו חדש. אז אני חוקר גם בקבלת החלטות, גם בהתנהגות צרכנים שזה שיווק, וגם בכלכלה התנהגותית. אני חוקר כל כך הרבה דברים שזה מה שעושה לי את הכיף, או את הסיפוק. יש לי מחקרים על בנקים, על בתי משפט, על חברות צעצועים, על איך אנשים מחזירים חובות, על איך גורמים לאנשים או לחברות לייצר פחות מוצרים מזויפים, על איך אפשר להבריא אנשים בכוח המחשבה, מלא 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 דברים, שזה הכל מרתק, ומה שמרתק בקטע של מחקר, זה שיש לך מכונת אמת, ואתה יכול במכונת האמת לגלות דברים שאחרים לא יודעים אותם. למשל, אנחנו במכונת אמת שלנו גילינו שמוצרים מזויפים מדבקים. זאת אומרת, אם לי יש מוצר אמיתי, ולטניה יש מוצר מזויף, אז טניה יכולה להדביק אותי. כלומר, אם יש לה משקפיים מזויפות ולי אמיתיות, והן נראות אותו דבר, אני עלול לראות פחות טוב במשקפיים שלי פתאום. אז זה סתם דוגמה למחקר שעשינו, או שאנחנו גילינו, אני חושב שסיפרתי לכם למשל, למה מפרסמים אוכל תמיד בתנועה, והראינו שלמשל אוכל שיריב שלך, כאילו שמישהו מאידיאולוגיה אחרת מכין, הוא פחות טעים לך, או שהפוך, שאנשים רוצים להשתייך לקבוצה חברתית מסוימת, אז הם פתאום נורא אוהבים את האוכל של הקבוצה הזאת. כל מיני דברים, הראינו למשל שמנהלים, יש להם נטייה לעשות את העבודות הלא חשובות והקטנות יותר מהר לפני העבודות החשובות. זאת אומרת, במקום לנהל נכון, הם כזה בנבר אין היסטורי תמיד של הדברים הקטנים. והראינו שאותו דבר קורה בחובות למשל. אנשים מחזירים ראשון לא את החוב עם הריבית הכי גבוהה שאתה צריך להחזיר, אלא הם רוצים להקטין את החובות, מספר החובות הנומינליים הפתוחים. אז אני לא יודע אם אני אומר יותר מדי אינפורמציה עכשיו, אבל בסופו של דבר, מי שאוהב מחקר, זה עולם מרתק בשבילו, נותנים לי כסף כדי שאני אחקור, וואו. ואחרי שנותנים לי כסף אני מפרסם, ואם הצלחת לפרסם בז'ורנל טוב, אז וואו, זה סיפוק אדיר, כי ההמצאה שהמצאת או התגלית שגילית, עכשיו יש לה פבליקיישן בכל העולם, וזה קטע מדליק, אנחנו גם נוסעים להרצות את זה בכנסים בכל העולם, אז יש בזה סיפוק של לגלות דברים, להיות יצירתי, לדעת האמת, ובסוף אתה מנהל את הזמן לבד, אתה יזם, כי אתה עושה לבד, אתה עושה מזה מחקרים, תעשה עם מי והכל, ולמי שכן מעניין העולם הזה, זה עולם מרתק. ודרך אגב, לא קל לסלול בו דרך, כי נורא נורא קשה לפרסם בז'ורנלים הטובים, וזה לוקח זמן, וזה לוקח הרבה עבודה קשה, אבל בסופו של דבר, אם זה מה שאתה אוהב וכשזה קורה, זה סיפור גדול. זה מאוד מאוד תחרותי, אבל זה סיפור גדול. מוטי, יש לי גם שאלה, ברשותך. בטח. בוא נגיד, מהרגע שבו אדם החליט שהוא רוצה לעשות דוקטורט, כן. בהינתן והוא עומד כמובן בכל תנאי הסף שדיברת קודם. כן. מה משך הזמן הסביר, סלש הממוצע, שיקח לו לסיים את הדוקטורט? נניח
משהו כמו 5 שנים, הייתי אומר, זה הזמן הממוצע. אבל אני לא שמעתי על הרבה אנשים שסיימו פחות מי, נניח, 3 שנים, נגיד, לא שמעתי על מישהו אחד, ולעומת זאת שמעתי על המון שכבר תקועים הרבה שנים בדוקטורט. אז זה מאוד תלוי בך, זה גם, אני גם אגיד כלל אצבע, אני חושב שמי שמתמסר לדוקטורט לא עובד בעבודה אחרת, עובד רק בדוקטורט או באיזו עבודה שולית, נניח להיות מתרגל או משהו כזה, אז הוא יכול לסיים נניח במשהו כמו 4 שנים, נניח. אבל מי שעובד עוד עבודה ועושה את זה, אז אני ממש חושש אם הוא יכול לסיים את הדוקטורט. והאם אותו אדם חייב להיות בעל תואר מאוניברסיטה? או שגם מכללה זה... לא, גם מכללה. אם יש לך תואר מכללה, ואתה הולך לאוניברסיטה ומקבלים אותך, אז אתה עושה תזה. ואם הוצאת ציון גבוה בתזה, אז אתה יכול להתקבל, נראה לי שזה בסדר. התהליך שתיארת של מחקר, של השקעה וחיבור למה שאתה עושה וכל מאמר זה כמו הגלידה של משהו חדש לעולם, זה גם מזכיר לי דרך של אומנים למעשה, כי הם גם כן הרבה עובדים על עצמם, על היצירה שלהם בסופו של דבר. וזה גם נכון, כן, לא מסכים. כזה משתלם, לא כולם מיליונרים שם. אני מסכים. זה לא הדרך להיות מיליונר. זה הדרך, זה כמו אומן בדיוק. אומן לא יכול לא לאהוב את העבודה שלו, ואומן משלם מחיר יקר, כלכלי ואחר, בשביל לעשות את האומנות שלו. אז אני לא אומר שאנשי אקדמיה חיים רע, הם חיים טוב וזה בסדר והכל. ומזמינים אותה להרצות בהרבה מקומות, ומזמינים אותנו לייעץ בחברות והכל זה. בסדר, זה... אבל עוד פעם, זה בתנאי שאתה אוהב את זה. בתנאי שזה מה שאתה רוצה לעשות. ואז זה סבבה, זה אחלה עבודה. אפשר לשאול שאלה? תמיד. תודה. כשהתעניינתי בשתי נקודות זמן, שלום, אני מיכאל, הגעתי באיחור, אני מתנצל. בשתי נקודות זמן התעניינתי בתואר שלישי, ובשתי הנקודות זמן קיבלתי שתי תשובות ראשונות. בפעם הראשונה כשסיימתי את התואר השני, נאמר לי שהסיבה הטובה ביותר לעשות תואר שלישי זה אם אתה רוצה ללמד. וזה לא הייתה המוטיבציה שלי אז, ולכן דחיתי את זה. בפעם השנייה כשהתעניינתי, המוטיבציה שלי הייתה שונה. היא הייתה... שגיליתי שאני פשוט מתעניין וצורך מחקרים אקדמיים. ואני ממשיך לעשות את זה כחלק מהעבודה ומההתעניינות שלי. אבל אז גיליתי כמה מסובך להיכנס לעולם האקדמי ולהתאים את עצמך, או לנסות להתאים את העולם האקדמי אליך. ושוב מצאתי את עצמי אומר, טוב, תמשיך לעשות ולאהוב את מה שאתה עושה ולצרוך את העולם האקדמי מכל מיני דרכים. האם יש אפשרויות אחרות? אני חושב שבעצם התחלת כבר לענות על זה, כי נתת דוגמאות, לפחות בחלק שאני כבר נמצא בו, שהם לא רק בשביל ללמד, שהם לא רק בשביל להשתמש במוצרים אקדמיים. אז כנראה שבחיים שעוד יש, יש עוד אפשרויות למה אנשים עושים תואר שלישי. סליחה על השאלה הארוכה. לא, זה מצוין, נעים להכיר קודם כל. קודם כל, כל מה שאמרו לך הוא נכון. אחד, במוסדות אקדמיים, אתה רוצה ללמד, דורשים לך בדרך כלל דוקטורט. יש מקרים שאתה יכול להיות לא דוקטור, אבל בדרך כלל דורשים לך דוקטורט, וזה תנאי חשוב בשביל ללמד. אבל אני חושב שהמניע השני היה יותר נכון, זה שאמרת שאתה צורך מחקרים אקדמיים ואתה אוהב אותם, זה המניע יותר נכון ללמוד דוקטורט, אבל יש עוד מניעים, יש אנשים שבאמת משוכנעים שזה יעזור להם בעבודה או דברים כאלה והם עושים דוקטורט, לטעמי, עוד פעם, הכל לגופו של עניין, צריך לשקול את מול תועלת, יש גם מקומות, נניח ממשלתיים או דברים כאלה שמתגמלים אותך על לימודים,
ואז אתה אומר, מה אכפת לי, אני במילא עובד במשרד, לא יודע, משרד השיכון והכל, ואני יכול ללמוד דוקטורט, ימנו לי את הלימודים, ואחרי זה או שאני אעבוד לשאלה, אז יש המון המון מניעים שונים ומשונים, אפילו בקרב יועצים, אני לא רואה שרוב היועצים דוקטורים. לא. אתם יכולים להסתכל אפילו סביב המרצים שמלמדים אתכם, רוב הדוקטורים הם אנשים שהם באקדמיה, ויש דוקטורים בודדים שהם לא באקדמיה. אבל עוד פעם, אני חושב שאתם צריכים לחשוב באמת, בגלל זה זו השאלה הראשונה ששאלתי, למה אתם רוצים לעשות דוקטורט בכלל? מה הקטע? עוד פעם, האם זה באמת מסיבות, כמו שאני אמרתי, שאתם רוצים באמת לשקול את דרככם באקדמיה ודברים כאלה? או שזה נשמע כזה רומנטי ומדליק, איזה כיף, יקראו לי דוקטור מוטי, ואני, כל עבודה שאני לא אתהלך, אז יש לי את התואר, זה נחמד מאוד, נכון? השאלה, אז בגלל זה אני רוצה לגמול אתכם מרעיונות שהם קצת, לא יודע, רומנטיים, אם יש כאלה, או... לדעתך, המניע של הגשמה עצמית לא מספיק חזק? כן, אבל תקשיב, תגיד לי, אני עושה הגשמה עצמית בתור מהנדס, אבל אני בעצם רוצה להיות רופא. אז זה לא קשור. אם כן, אבל העולם שלנו לא דיכוטומי, אתה יכול לעשות ולשלב הרבה הרבה תחומים. אף אחד לא אמר שאתה חייב לעבוד בעבודה אחת, ובאותו הזמן גם לא ללמוד ולהעמיק את הידע שלך במגוון תחומים. שהם לאו דווקא בזיקה ישירה לתחום שבו אתה עוסק ביום יום. לא, קודם כל אני ממש לא אומר לך לעבוד רק בעבודה אחת, להפך, אתה רוצה להתקדם נכון, אז אתה צריך לבנות איזשהו סיבי כזה, ששילבת בין עבודות, יש לך המון ניסיון והכל. אבל תקשיב, וגם אני לא אומר לך לא ללמוד, להפך, תלמד כל הזמן, אבל יש הבדל בין ללמוד תואר שני פעמיים בשבוע בערב, לבין להיות מושקע במשהו עד הצד. יש לך עכשיו סטארט-אפ שאתה צריך לקדם, וסטארט-אפ זה קשה לעשות. אתה דדיקייט אליו, ויש לך דדליין, אם לא תגמור אותו, גם האוניברסיטה תגיד לך להתראות בסוף. וגם המנחה שלך, יש לך מישהו, מנחה צמוד כל הזמן, יישב על הראש שלך. אז זה לא תנאים אידיאליים גם לעבוד בעבודה אחרת. אוקיי, דרך אגב, המנחה ישאל אותך, כשתרצה להתקבל למנחה, הוא יגיד לך, במה אתה עובד? תגיד לו, אני עובד בהייטק. אז הוא יגיד לך, טוב, אז לא מתאים. כי הוא ירצה שאתה תעבוד איתו, תעבוד בשבילו, אז מה, אם יש לך פול טיים ג'וב במשהו אחר, אז מה אני צריך אותך? תחשבו אתם, נניח שאתם מנהלים סטארט-אפ, מישהו אומר לכם, אתם רוצים לגייס מישהו, אתם בא אליכם, מישהו אומר לכם, כן, אני רוצה לעבוד לכם בסטארט-אפ, יש לי משרה מלאה גם במקום אחר, מה דעתכם? לא מתאים, מה? כן, אבל אז... אם צורך העניין, אם בן אדם שעובד בתחום הטכנולוגיה, בתחום ה-IT לצורך העניין, ומעניין אותו יחד עם התחום הזה, כל עולם הפסיכולוגיה, ודיברת מקודם על כלכלה התנהגותית, ומעניין אותו גם ההיבט הזה. ולצורך העניין הוא צעיר, והוא בן 27, והוא עם תואר שני, והוא אוהב ללמוד. אז תעשה עוד תואר שני, פסיכולוגיה, או תואר ראשון, למה דוקטורט? תואר ראשון זה פיצפקס לעומת דוקטורט. תעשה תואר ראשון, פסיכולוגיה. דרך אגב, ליישומים שאתה רוצה, כשהוא רוצה לעסוק גם בפסיכולוגיה, אני מתנגד עם הכל. תעשה תואר ראשון ושני, הם נותנים בסיס. דוקטורט לא נותן בסיס לכלום, זה מחקר עצמאי שלך. אתה תגלה משהו שרוב העולם לא יבין בכלל מה עשית. וכל מה שתוכיח למעשה זה יכולת מחקרית. אז אם אני מבין אותך נכון, ותקן אותי אם אני טועה, בעצם הבן אדם, צורך העניין שיש לו תואר שני, ומעניין אותו תחומים שהוא אולי דווקא עסק בהם במסגרת האקדמית שבה הוא למד, לא מן הנמנע שיעשה בעצם תואר ראשון בנושאים האלה, ולא דווקא יתקדם כביכול לכיוון הדוקטורט, כי זה יכול להתעלם שזה יקדם אותו? ברור, יש הרבה אנשים שעושים את זה. תראה שיש הרבה אנשים שיש להם יותר מתואר ראשון או שני בדבר מסוים, אבל מעבר לזה, כשאתה בונה את ההתקדמות של הקריירה שלך, אתה צריך לראות, מה חשוב לך, מה היא כוללת, איזה תחומים אתה רוצה ללמוד. היום אנחנו באמת מולטי-דיסציפלינרי. אז יכול להיות שכשאתה עובד בתור איש הייטק, אתה צריך גם לדעת משפטים, וגם לדעת כלכלה, וגם לדעת התנהגות. סבבה.
אז תשים לך את הדברים האלה, ותעשה לך תוכנית עבודה, מה אתה לומד, מתי, ואיך אתה פורס את זה. אבל זה לא דוקטורט, זה הרבה פחות מחייב מדוקטורט. מוטי? כן. השאלה שלי זה שהתואר השני שעשינו עכשיו הוא בלי תזה. כן, נכון. כן, ולעבור מתואר שני כזה לעבודת דוקטורט, שדורשת באמת למידה של איך כותבים מחקר, זה נראה לי גם מקפצה מאוד מאוד גדולה. נכון, נכון. ודרך אגב, יש מאיתנו שהם יותר מוכשרים, ויש שפחות, זה גם דורש קישורים. למשל, יש אנשים, תראו, כשאתה כותב מחקרים, יש כל מיני סוגים של כישרונות שאתה צריך. אתה צריך כישרון בכתיבה, באנגלית דרך אגב, אוקיי? ואתה צריך יכולת להבין מתודות של ניסוי, ואתה צריך יכולת תיאורטית גדולה להבין מה קיים בספרות, מה לא, ואיזה חידוש מעניין. ואתה צריך חשיבה מצעתית ויזמות כדי להמציא ניסויים טובים. ואתה צריך להיות מפיק, להוציא אותם לפועל ולראות שהם באמת עובדים. עכשיו, לא לכולנו יש את כל הכישרונות האלה. ואנחנו בתחרות מול כל העולם, מכל הטופ אוניברסיטי, כשאני שולח, נניח, לי יש מאמר שהתקבל את JMR, זה העיתון בשיווק. התחריתי עם כל התלמידים הכי טובים מהרווארד, לא, לא תלמידים, סליחה, אנשי סגל, כן, מהרווארד, מפרינסטון, ממה שאתם רוצים. איתם אנחנו מתחרים. אז בסוף, בסוף, כל אחד מפתח את היתרון היחסי שלו. למשל, אני באנגלית, כתיבה באנגלית, זה, אני כותב באנגלית, וכל, זה לא היתרון היחסי שלי. פה האמריקאים הרבה יותר טובים ממני. שלא תבינו, זה לא כל האמריקאים, זה אמריקאים שהם בטופ סקול והכל הם יותר טובים. אז אני פיתחתי יתרון אחר, למשל היכולת שלי לתכנן ניסוי ולהמציא כל מיני דרכים שונות בשביל להוכיח משהו, היא הרבה יותר טובה משל רובם. אז זה היתרון יחסי שיש לי, אז זה כל אחד יכול להיות יתרון יחסי אחר. אבל לא הייתי דואג מזה. הייתי דואג למשל, נטע, אם באמת את רוצה לעשות דוקטורט לשם, לעשות דוקטורט כי מעניין אותך מחקר, ואת לא פוסלת לפחות להצטרף לאקדמיה. זה המניע הנכון. אחרי זה תראי איזה קישורים יש לך. דרך אגב, יש כן איזה קיצור דרך שלפעמים עובד אצלי, זה לא עבד למשל. שכשאתה עושה תזה, אם הצלחת באמת בתזה לעשות את התחום שבו אתה רוצה לעשות דוקטורט בסוף, אז דוקטורט בגדול זה משהו כמו לכתוב שלוש מאמרים. שלושה מאמרים, סליחה, תמיד מגבלת. אז אם עשית תזה טוב, זה יכול לחשב לך המאמר הראשון. ואז קיצרת שליש כבר מהדוקטורט. אז זה אחלה. עכשיו, הגורמים שמשפיעים, אני חושב, זה התקבלת לתזה, התחלת לעבוד עם מנחה. אני כל הזמן חושב שכדאי לא רק לבחור מנחה שהוא תותח בתחום של מעניין אתכם, אלא גם מנחה נחמד, שיהיה בן אדם. כי לפעמים יש מנחים מפחידים, אתה מת מפחד לשאול אותם שאלה, אתה לא רוצה להיפגש איתם, בקיצור אתה עובד לבד כל הזמן. ואם המנחה הוא טוב והוא בן אדם, אז גם עוזר לכם, דוחף אתכם בעצם. אז אם מאמנים הלך ללמוד דוקטורט, אז אני חושב שלאט לאט את תגלי מה הכישרון שלך. ולכולנו יש כישרון, רק צריך לגלות במה הוא בדיוק. זה מזכיר לי שעשיתי מחקר על הקשר בין אינטליגנציה להחזר חובות. עשיתי איתו עם פרופסור יואב גנזך מתל אביב, אחד מה, לא יודע אם אתם מכירים אותו, אחד מהחוקרים הכי גדולים בעולם לאינטליגנציה. אז כשהתחלנו את המחקר, אז אני אומר, רגע, יום, אבל תגיד לי קודם כל מה זה אינטליגנציה, סליחה על השאלה. אז הוא צוחק. אני אומר לו, למה אתה צוחק? הוא אומר, נו, כי אין דבר כזה. אמרתי, לא הבנתי, מה זאת אומרת אין דבר כזה? אתה חוקר אינטליגנציה, מה זה אינטליגנציה? יש מבחני IQ, יש כל מיני מבחנים, נכון? אז הוא אומר לי, כן, אנחנו מודדים רק מה שאנחנו יודעים למדוד. מה הוא אומר במילים אחרות? כשאני עושה מבחן אינטליגנציה ומגלה שמישהו מחונן, אז הוא מכונן במה שאנחנו יודעים למזוד, נגיד מבחן בחשבון. אבל למשל, את האוכל שאני לוקחים את מסי והיינו מעבירים אותו מבחן אינטליגנציה,
תארו לכם שהוא היה יוצא אבל מוחלט. אז מה, זה לא אומר שהוא גאון במשהו אחר, הוא גאון במשהו אחר. מבחני אינטליגנציה לא מודדים את זה. אז לכן אני מאמין באמת שכל אחד יכול להיות אלוף העולם במשהו, רק הוא צריך לגלות אותו ולא לוותר. ואם הקטע זה אקדמיה ומחקר, אל תוותרו, לכו עד הסוף, ולא משנה מה הקשיים. כל הקשיים, כשאתה עושה את מה שאתה רוצה לעשות ואתה אוהב את זה, הם שטויות. אתה עובר אותם בקלות. אני אספר לכם מה זה קושי. אז תכלס, עשיתי דוקטורט בפסיכולוגיה. מעולם לפני הדוקטורט לא לקחתי שיעור בפסיכולוגיה אפילו. ואז המנחה שלי, שהייתה אחד מהפסיכולוגים הכי מפורסמות בעולם, אמרה לי, אבל איך תעשה דוקטורט? אתה לא יודע כלום בפסיכולוגיה. אז אמרתי לה, אני אלמד. ומרוב שרציתי לעשות את זה, למדתי לבד, קראתי את כל הספרים, את כל החברות של תואר ראשון, תואר שני והכל. ובסוף הגעתי לתכנן עוד בדוקטורט ניסויים בפסיכולוגיה, וצריכתי לפרסם תוך כדי הדוקטורט מאמרים. אז זה פשוט מזה שגם רציתי את זה מאוד, אבל גם גיליתי במה אני טוב. ודרך אגב, אני אראה לכם למשל במה גיליתי שאני טוב. עוד פעם, הכתיבה שלי באנגלית בהתחלה הייתה מזעזעת. בסדר? למה התעקשתי לכתוב באנגלית? כי אמרתי, אם אני לא כותב באנגלית, אני לא אהיה באקדמיה בסוף. אבל במה גיליתי למשל שאני טוב? אז המנחה שלי אמרה לי, טוב, צריך לעשות עכשיו ניסויים. ובדרך כלל מה שעושים חוקרים, הם מחפשים מי עשה ניסוי כזה, ועושים אותו דבר. ואני עשיתי ניסויים שהם היו מקוריים לגמרי. ואז כשפרופסור המחרים שאלו אותי, אוקיי, מאיפה הניסוי? אז אמרתי להם, אני עשיתי אותו. אז אמרו לי, כן, הבנת שאני עשיתי, אבל מאיפה לקחת את השיטה? אז אמרתי להם, לא, אני עשיתי את זה. לקח להם זמן להבין, כי למשל, איך עובדים חוקרים אמריקאים? הם לומדים תוך כדי הדוקטורט, תכף אני אגיד משהו על שיטות דוקטורט, אבל תוך כדי הדוקטורט, בעצם אני אגיד את זה עכשיו, אחרת לא תבין. דוקטורט בישראל זה דוקטורט במודל האירופאי. מה זה אומר? זה אומר שאין כמעט תוכנית מסודרת, אתה לומד פרי סטייל מה שאתה רוצה מהמנחה שלך, ואתה צריך לעשות, להוכיח שאתה יודע מה שאתה יודע, בעבודת דוקטורט מאוד גדולה ורצינית. זה כמו שלושה מאמרים שחוקר רגיל מפרסם. לעומת זאת, בארצות הברית, הדוקטורט הוא 4 שנים, תמיד מסיימים ב4 שנים, שנתיים ראשונות אתה לומד מאמרים, אתה לומד תיאוריה, אתה לומד משהו כמו 120 מאמרים, ואתה נבחן עליהם אחרי זה. וזה מאוד מאוד קשה, כי זה מאמרים אקדמיים, ובוחנים אותך על פרטי פרטים. אחרי שעשית את זה, נשאר עוד שנתיים בדוקטורט, ששם אתה עושה עבודה דומה בהיקף שלה לעבודת תזה שאנחנו עושים. אוקיי? ואז אתה מקבל דוקטורט. עכשיו, האמריקאים טוענים שאצלנו לא לומדים כלום, הם צודקים, אבל אנחנו טוענים שהם לא יודעים לעשות מחקר, וגם אנחנו צודקים. למה? כי כשאומרים לך, עזוב אותך לקרוא מאמר, תעשה בעצמך מחקר. אם לא הצלחת, אין לך דוקטורט, אבל אם הצלחת, אתה יודע לחקור. אז זה משהו שצריך להבין, החישרון אצלנו זה שזורקים אותך למים הקרים, ואין שום דבר מובנה בעצם, נותנים לך איזה כמה קורסים סמליים, אבל זה סתם, ובסוף אתה צריך ללמוד מהמנחה שלך, לעבוד איתו וליצור מחקר. אז מוטי, יש פה שאלה שלינה שאלה, דרך אגב לינה, את יכולה לפתוח מיקרופון לשאול, מה שאת כתבת. אוקיי, השאלה שלי, איך אני יודעת אם התואר שלי עם תזה או בלי? כי ממש לא עניין אותי את הדבר הזה כשהלכתי ללמוד את התואר שני. איפה למדת תואר שני? אז זהו, אני התחלתי במלא. אוקיי. שהם פשטו רגל ואז העבירו אותנו לאונו. אז גם לאונו וגם למעלה אין תזה. אם היית עושה תזה, היית מגישה עבודת תזה, והיית מקבלת ציון על עבודת תזה. אז גם לנו וגם למעלה לא היה אישור מהמל"ג לעשות עבודות תזה. שמעתי אותך אומר בהתחלה מי שעשה כאילו מה... סמינריון, הם
אני לא זוכרת מה אמרת את המילה, מהאנשים כאילו לתת להם שאלון, או שזה לא זה? אני לא בטוח שהבנתי את השאלה. הסמינריון שעשיתי זה היה עם 100 אנשים שהעברתי איתם שאלון. זה לא קשור. את יכולה לעשות הרבה עבודות ולעשות שם שאלונים. אני למשל מבקש מסטודנטים בעבודות רגילות במהלך תואר ראשון, לעשות שאלונים. אבל עבודת תזה זה משהו, בעבודת תזה יש לך מנחה או מנחה, ואת ממש עושה עבודת תזה, כמו שעושים דוקטורט, וזו עבודה הרבה יותר קטנה, ואז את מגישה תזה, ואת מקבלת ציון על תזה, כתוב לך ציון. אבל את זה עושים בדרך כלל רק באוניברסיטאות מחקריות. לא עושים את זה בדרך כלל במכללות. הבנתי, תודה. מוצ'י, למה יש רק שתי שיטות? מי קבע אותם? וואו, האמת שאני לא כל כך יודע. רק זה שווה מחקר נראה לי. אני אם הייתי עושה דוקטורט, אני בטוח הייתי ממציאה שיטה שלישית. מה זה שתי השיטות? רק שתיים. למה שתיים? היום אנחנו גם בשלבים כל כך מתקדמים של הטכנולוגיה, שהאקדמיה איפשהו לא נשארת מאחורה. אבל את יכולה להגיד את זה אפילו לכיתות לימוד. אנחנו מלמדים עם... זה בוא, בוא לא נפתח את זה, כי תכף נטע תתחמם, ואנחנו נעבור לנושא אחר, שבאמת מרגיז את כולנו כהורים, קודם כל. אבל אני מדברת על מבוגרים, בסדר? ומבוגרים, מה זה מבוגרים שעושים דוקטורט? אוקיי, אנחנו מדברים על שיטות מחקר אולי, או צריכים להתחיל לדבר, שיטות מחקר מתקדמות, שנותנות מענה לא רק למה שיש היום, אלא יש המון שאלות לעתיד שצריכים להם מענה. אבל ברור, קודם כל הדוקטורט עצמו, הוא יכול לעסוק במתודות מאוד מאוד מתקדמות, בשאלות עתידיות, אם, אתם יודעים, יש אנשים שעושים, זה תלוי התחום שלך. אבל גם אנחנו, כל הנושאים שאנחנו עושים בסוף דוקטורט עליהם, זה שאלות מחקריות, שכרגע אלה, אין עליהם מענה. אחרת, אף אחד לא היה מרשה לך על זה דוקטורט, זאת אומרת, אתה לא תענה על שאלה שגם מישהו עשה. עכשיו, באיזה מחקר, תראי, יש תחומים למשל, כשעשיתי דוקטורט, אז עשיתי באוניברסיטה העברית, והייתי במרכז החקר רציונלית, זה מוסד באוניברסיטה. עכשיו, ישב לידי בחור בשם אלכס, שהוא היום פרופסור לכלכלה, שהוא, כל המחקר שלו היה עם נייר ועיפרון, זהו, ישב במשרד וחקר, הוא עסק בכלכלה תיאורטית. לעומת זאת, יש לי בן דוד שעשה מדעי המוח במכון ויצמן, והוא, כל המחקרים זה עם FMRI, עם המכונה הזאת המוגנטית, אתם יודעים מה אני מתכוון. אז כל אחד בשיטות שלו, אבל תמיד דוקטורט זה להיות בחזית המדע, בחזית המדע שאתה נמצא בו. אז אני עסקתי בפסיכולוגיה ובקבלת החלטות, ויש אחרים שעסקו ברובוטיקה ויודעים. אבל אני חשבתי שאת מתכוונת לשיטה שבה אתה לומד, כלומר שיש או כמו באירופה שאתה עושה את זה לבד בעצם, או בארצות הברית שאתה לומד קודם כל מאמרים. עכשיו, איך עושים את זה בפועל? אני בטוח שיש אוניברסיטאות בארצות הברית שאתה יכול לעשות את הדוקטורט אונליין גם, כן? אבל זה לא משנה את העובדה, אם אתה רוצה מנחה רציני שייתן לך מהזמן שלו, תראו, יש מצבים גם לא נעים לדוקטורט, שמנחה אומר אני אנחה אותך, ובסוף הוא לא נותן פידבק לסטודנט, וסטודנט מחכה, מחכה וזה נגמר, אז זה גם כן, הרבה פעמים זה לא נעים, ואז אתה צריך להחליף מנחה, אבל כשאתה מחליף מנחה, אומר לך, מה פתאום החלף, אתה חושבים שהמנחה לא רצה אותך, זה גם סיפור. אז הנה, למשל דוגמה, כן, הדבר הזה, מי קבע שחייבים לעשות מול מנחה? למה היום בעידן המבוזר של האינטרנט, יכול להיות שצריכה להיות שיטה מבוזרת של מנחים בחול, שאני אפילו יכולה למצוא ויכולים להתחבר לדוקטורט שלי ולעזור לי. למה עדיין זה כל כך מחייב לקשר כל כך בעייתי? קודם כל, תראי,
כשאתה עושה דוקטורט זה לא רק שיש לך מנחה, אלא יש לך גם ועדה מלווה. זה אוסף של פרופסורים שהם נפגשים איתך מדי פעם ורוצים לדעת את ההתקדמות שלך, והם מאשרים את ההצעת מחקר שלך ובודקים אותך וכו'. עכשיו, מי שעושה את הוועדה והכל, זה האוניברסיטה שנמצא בה. כשאתה מתקבל לדוקטורט באוניברסיטה מסוימת, הם מתחייבים לספק לך את המטריה הזאת. עכשיו, אני למשל עשיתי דוקטורט באוניברסיטה העברית, אבל בוועדה המלווה שלי ישב למשל דן אריאלי, שהוא מאוניברסיטת דיוק בכלל. אז ליוו אותי אנשים מכל העולם, אבל עדיין למוסד שבו אתה עושה את הדוקטורט, יש את האחריות כלפיך. דן אריאלי יכל להגיד לי אחרי שנה, תקשיב מוטי, אני מצטער, אני עסוק השנה ותסתדר. אין לי מה לעשות, אבל באוניברסיטה לא יכולים להגיד לי את זה. עכשיו, ההנחיה לטובתך, אתה לא תדע לעשות לבד מחקר. מחקר זה כמו ששוליית אומן, מצמידים אותך ללאונרדו דה וינצ'י, כדי שתסתכל ותלמד איך עובדים, אתה לא תעשה את זה לבד. אז לכן ההנחיה היא סיכן משהו לטובתך, והמנחה שלך הוא זה שגם עוזר לך להבין מה העיקר, מה התפל, מה המתודה, מה לעשות, איך להסתדר בעולם הזה, וצריך מישהו שיעזור לך, אתה לא יכול לבד. מוטי, המנחה זה שמאשר את הנושא של העבודה? כן, אבל אחרי שהוא מאשר, הוא צריך להגיש את זה לוועדה אוניברסיטאית, זו ועדה מלווה, שהיא בסוף אומרת לך אם זה מאושר או לא. ובין היתר היא בודקת שבאמת הנושא הזה לא נעשה עליו שום עבודת דוקטורט בעבר? לא, זה באחריותך. ואם טעית בזה, אוי ואבוי לך. תכף שעשית עבודה שלמה, הגשת את הדוקטורט אחרי 5 שנים, ואמרו לך השופטים, תקשיב מה אתה עושה צחוק, כבר עשו את זה לפני 2. אז אכלת אותה, זרקת את השנים לפח, אז זה חובתך מלאה. פרקטית, יש, אני מניח, יותר מעשרות אלפי אנשים עם תארי דוקטורט ומעלה. איך הדבר הזה מתבצע? מה מתבצע? לא הבנתי. אדם שרוצה לעשות עכשיו עבודת דוקטורט על נושא שהוא רוצה לחקור אותו, לחקור עליו, איך הוא בודק שלא נעשה מחקר על זה? תראה, מה שאתה צריך לעשות, אתה צריך לעשות סקר ספרות. אתה בודק טוב טוב הספרות. תראה, נניח שאתה רוצה לכתוב מאמר, כמו שאני כתבתי למשל, מאמר על סתם מוצרים מזויפים. אז אתה הולך לטופ ג'ורנלס, ואתה מחפש מאמרים מוצרים מזויפים. ברגע שמצאת אחד, חובה של כותב המאמר לזכור את כל התחום אחורה. אז אתה פשוט קורא את המאמר ואתה רואה מה נעשה בעבר. לא, אבל זה ברור. אבל מי אמר שהמאמר בהכרח מופיע בטופ ג'ורנלס? יכול להיות שהוא מופיע במקום אחר. לא, אז אתה מתחיל מהטופ ג'ורנלס, כי אתה יודע שמי שכותב בטופ ג'ורנלס לא יפרסמים את זה אם הוא לא עשה סקירת ספרות כמו שצריך למשל. אז אתה קודם בודק שם, אם באמת שמה לא פורסם, אז אתה עובר לז'ורנלים אחרים, אוקיי? רק אבל מהחיתות רגליים שאתה עושה גם, דניאל, עם המנחה או המנחים הראשונים שאתה פוגש, הם עוזרים לך. בדרך כלל הרי אתה, נכון, אתה בוחר מנחה שהוא מומחה בתחום, ואז הוא גם יגיד לך, תקשיב, לא שמעתי על מאמר כזה. אבל החובה היא שלך, אפילו לא של המנחה. אחד הדברים שלקח לי זמן להבין זה שאני הייתי צריך ללמד את המנחה שלי. למה? כי המנחה הוא עוסק בתחום מסוים, אבל אתה בוחר תחום ספציפי מסוים, שזה קשור להתמחות שלו, אבל זה לא, הוא לא פרופסור להתמחות הזאת. ולכן אתה צריך ללמד, הוא שואל אותך שאלות, ואתה בודק, ועונה, וככה זה מתפתח בסוף. סליחה, דניאל, תמשיך. לא, אני שאלתי בעיקר לצורך העניינים עכשיו, מעניין אותי מאמרים בתחום הפסיכולוגיה והסייבר, השילוב של שני התחומים. אוקיי. הרי אנחנו חיים בעולם של ביג דאטה, ושמידע רק הולך וגדל, ואנחנו צריכים למצוא את המחט בערימת שחת. אין איזה סוג של, אפילו איזה אופציה דיגיטלית על ידי מילות חיפוש מאוד פשוטות. ברור, ברור, מה זאת אומרת? יש אופציות מעולות. קודם כל, הכי פשוט, ואתה נכנס לגוגל סקולר, מכיר? ברור. נכנס לגוגל סקולר ומתחיל להצליב מה רצית, פסיכולוגיה וסייבר ביחד, ואז נניח יצא או לא יצא הרבה, אז אתה מתחיל להחליף מילים, לשנות, לשחק עם זה, אתה מוצא.
אבל גוגל סקולר זה, זה מפתח של גוגל כזה, אבל אם למשל תיכנס לספרייה של הקריאה האקדמית, יש שם דאטאבייסים הרבה יותר טובים, ואז אתה יכול להיכנס אליהם ולמצוא את זה, למצוא דברים שאין בגוגל סקולר. גם בגוגל סקולר הרבה פעמים יש רק תמצית של המאמר, ולא את המאמר, את הפול ארטיקל, מה שנקרא. אז אם אתה נכנס לספרייה... שוב מוטי, אם דניאל רואה מישהו כיועד שלו, או שניים, מה שהם עשו בשבילי, זה לפרוס לפניי את המאמרים הראשונים, ומה שהם ידעו, אי אפשר להשוות את זה למה שאני מצאתי בגוגל סקולר. הם הפכו להיות הבאונסינג בורד שלי הרבה יותר טובים, עוד לפני שהם הפכו להיות ועדה מייעצת. אין כמו אנשי האקדמיה שהופכים להיות היועצים שלך. זה האושר העצום של התהליך של הדוקטורט. היועצים, הם לא אלה שרק בוחנים לך את התזה, הם התורה עצמה. זה אחת המוטיבציות הגדולות ביותר, למה לעשות את זה. אתה נהנה מאנשים שהם באולימפוס, לפחות לדעתי זאת אחת הסיבות הטובות ביותר, אתה מקבל חינם, אנשים מדהימים, אתה הזכרת כמה מהם. זה נכון, אתה פוגש על הדרך אנשים מדהימים ואנשים שיש להם יכולת מחשבה שהיא פשוט מהממת. גם הופכים להיות חברים שלך לכל החיים אחר כך, יועצים שלך לכל החיים, לא רק לדוקטורט. נכון, אתה פוגש אומנים, זה באמת אתה... עוד פעם, זה תלוי בך, אם הצלחת ובאמת העמקת והצלחת לעשות הצעות טובות והכל, ובסוף אתה... אתה תגיע לפגוש אנשים מצוינים, וזה אין ספק שלאורך הדרך הזאת פגשתי הרבה אנשים שהם מדהימים, וזה כיף. אתה רואה גם המון המון אנשים מגוונים, בכנסים והכל, זה לא כמו עבודה רגילה שלפעמים, אני לא יודע, יש כל מיני עבודות, אבל יש גם עבודות שאתה כל הזמן באותו משרד, אותו, אז פה זה נורא מגוון. אני יכול יום אחד לחקור בתחום X ויום אחד בתחום Y, וזה פשוט... זה הכיף. האמת זה מזכיר לי דרך יזמות, ומיכל אולי יכולה להתחבר לזה. עוד מאוד. אתה מאוד יזם, אני לא הבנתי, אבל מתחילת הדוקטורט הייתי צריך להיות מאוד יזם. כי מה שאתה לא עושה לא יהיה. ואתה פורץ דרך חדשה, ואתה בודק אותם והכל. כן, ויש לך השערות, ואתה בודק אותם, ואתה מחדד את האסטרטגיה שלך, ואתה בודק שאין עוד רעיון כזה, ואתה עובד עליו, וזה בייבי שלך, ובאמת גם ביזמות לוקח בין 3-4 שנים, עד שמגיעים לשיא של ה-S. תניה, את גם נגעת בעוד שתי נקודות מקודם, בשתי שאלות שלך, ושתי נקודות חשובות מאוד, שאני לא חשבתי עליהם כששאלתי את מוטי את השאלות שלי, שהן בעיניי מוטיבציות למה לעשות דוקטורט. אחד, זה שלא מעט אנשים, לפחות בארצות הברית, איפה שאני נמצא, הולכים לדוקטורט, כי יש להם איזשהו רעיון משוגע טכנולוגי, בין אם הם כבר בתעשייה או לא, הם רואים איזשהו זרוע שהם חושבים עליה, מדמיינים אותה, והם רוצים לפתח אותה. הם צריכים מעבדה או מעבדות, הם צריכים צוות, הם צריכים אנשים, הם צריכים השקעות, הם לא יכולים לעשות זה בלי אוניברסיטה. זה יום אחד יהפוך להיות פטנט, יש להם כבר תואר שני בדרך כלל, הם לא יכולים לעשות זה בלי הכוח העצום של מנחים ואוניברסיטה. המון אנשים שהם הפכו להיות חברות, סטארט-אפ, עושים את זה דרך הדוקטורט. זה ה-IP, זה ההתחלה שלהם. כמעט כל החברות היום בעולם התחילו דרך הדוקטורט. אני הייתי רק באירוע לפני שבוע, שלושת הפאונדרים שדיברו בפאנל, נשאלו איך הגעתם לזה, הם אמרו הדוקטורט. אז זה סיבה אחת. והשאלה השנייה שלך הייתה על מנחים, שמנחים באים מכל העולם, כי כל הפרסומים שמוטי דיבר עליהם במסלול שלו, מתפרסמים עם כל מיני אוניברסיטאות, בכל מיני פרסומים, בכל מיני מדינות, אז המנחים באים, זה הכוח העצום בדוקטורט, מכל העולם, אז אתה מקבל את המנחים בתהליך, שזה שוב בעצם powerhouse שאדם מקבל. אז זה הפנינים הנסתרות של התואר השלישי. זה נכון שזה אולימפוס לטפס עליו, אבל יש בו גם לא מעט יתרונות. אני מסכים איתך, אבל... נכון, אני, מוטי? אני אתה מסכים צריך לשקול אותם. אני אומר, אני מסכים איתך, אבל אני חוזר על מה שאמרתי.
אם מה שאתם רוצים זה לעשות סטארט-אפ, אז זה לא הדרך הנכונה. תלוי באיזה תחום. בתחום הטכנולוגיה, שאתה צריך מוצר פיזי, הארדוויר, זאת אחת הדרכים. בזה אני לא חושב. ככה אני גם, יש לי המון המון חברים בקהילה אדירה של דוקטורים ופרופסורים והכל. רובם לא הגיעו לסטארט-אפ או משהו כזה. זה נכון אולי, אתם יודעים, יכול להיות שאם אתם... לרופאים לפעמים זה נכון, כי הם ממילא עושים דוקטורט בלתי, דרך אגב זה MD, זה לא דוקטורט כמו שלנו, זה דוקטורט ברופאה, שזה משהו קצת שונה, אבל כיוון שכולם כאלה, ובמהלך העבודה אז חלק עושים פטנטים ודברים כאלה, אז עכשיו הם כן ממציאים לפעמים דברים והכל, אבל אצלנו בתחום, אני לא רואה שזה, קיים, אני לא רואה, אני מכיר באמת המון דוקטור ופרופסורים, ואני לא מכיר כמעט אנשים כאלה שהם משם הגיעו לעשות סטארט-אפים והמצאות, יש, אבל זה כמו, אני אתן לכם דוגמה למה זה דומה. זה כמו שאם אתה שחקן כדורגל, זה ממש לא אומר שאתה תהיה מאמן מוצלח. אז יש אולי 10% מהשחקני כדורגל שהם גם מאמנים טובים. אבל אם אתה רוצה ללמוד לאמן, או להיות מאמן טוב, אז אתה לא צריך להיות שחקן ולעבור את כל הדרך איסורים הזאת, כן? שאתה גם יכול לעוף בדרך מלהיות שחקן. אז אני חושב שאם באת לדוקטורט מהסיבות שאתה אוהב הכל ועשית, וזה היה מוצלח והכל, ועל הדרך גם הצלחת אחרי זה לעשות סטארט-אפ, מעולה. אבל אם מראש מה שאתם רוצים לעשות זה להשתלב בהייטק או לעשות סטארט-אפים והכל, אז אני לא חושב שזאת הדרך הכי יעילה. יכול להיות שככל שאנחנו מתקדמים טכנולוגית, זה באמת שני תחומים שרק התקרבו אחד לשני והתרמו אחד לשני. למשל, אני עכשיו חוקרת נושא NFT, אוקיי, ועוד אף אחד לא עשה דוקטורט על זה, ואני ממש חופרת אותו, ואני באמת חושבת לעשות דוקטורט על זה, ושאלתי, ואמרו לי, כן, את תהיה הראשונה שתעשי את זה, ואם זה ישרת גם את התחומים האחרים שבהם אני עוסקת, אז בכלל הרווחתי. ויכול להיות שעל הדרך, וכבר אני במיזם של סטארט-אפ שעוסק ב-NFT, אז כאילו, אם רואים באמת כמה דברים שמשרתים אחד את השני באסטרטגיה שלך, ומקדמים, אז יכול להיות שזה כן. אבל באופן כללי, לדעתי, יש פה באמת פער שנוצר בין אקדמיה לשטח, ואנשים שבאמת מצליחים לשלב את שניהם, יכול להיות שהם פורצי דרך, יכול להיות שהם באמת ממציאים את השיטה החדשה. קודם כל, יכול להיות באמת שלך כדאי לעשות דוקטורט. זה כל אחד, זה שאלה מאוד אינדיבידואלית. אבל למשל כשאת אומרת אני חוקר את התחום הזה, אז תראי איפה עלולה להיווצר איזושהי בעיה. בשלב מסוים הדוקטורט הוא יכול להפוך להיות מאוד תיאורטי. ואז, ומחקרים הרבה פעמים שאנחנו עושים בשביל סטארט-אפ ולעבודות הם מאוד פרקטיים. אז עכשיו השאלה, מה המחקר שתעשי? תעשי מחקר פרקטי או תיאורטי? זאת אומרת, אם עכשיו תגלי שאת צריכה לבזבז 5 שנים על מחקר ב-NFT, אבל נניח באיזשהו היבט פסיכולוגי שלא יקדם את הסטארט-אפ שלך, אז, אבל הוא ייקח את המשאבים של הסטארט-אפ, כי הבעיה המרכזית זה לא כמה טכנולוגיה מתקדמת עולה, הבעיה המרכזית שזה time consuming. אז שמה השאלה. אבל עוד פעם, אם תצליחי לשלב, והתברר שיש לך מספיק זמן, עוד פעם, שלא תבין לא נכון, כשאני עשיתי דוקטורט, גם עבדתי, לא היה לי ברירה. אבל עבדתי בכוונה בעבודות קטנות, שלא הייתי מחויב אליהן, והעבודה המרכזית שלי הייתה דוקטורט. אז השאלה אם זה מה שאת שוקלת לעשות, כן? זאת השאלה. אבל עוד פעם, אני מצד שני חסיד גדול של... יזמות ושל מוטיבציה, ואם זה מה שאתה, אם את נהנית, תראי, השאלה הכי גדולה שהייתי שואל את עצמי, זה אם באמת את נהנית מהמחקר.
אם את באמת נהנית על המחקר, אז תמצאי את הדרך. יכול להיות שצריך ללמד יזמות דוקטורטית, להמציא משהו כזה. אני חושב שזה בהחלט... או מיכל, מה את אומרת, אם היה כזה כיוון של יזמות, האמת היא הייתי לוקחת כזאת התמחות. אני באמת אוהבת לחקור מצד אחד, ואוהבת גם פרקטיקה, אבל טוב, אנחנו, יש הרבה כיוונים. אנחנו חייבים איכשהו להרוז את זה, כי בכל זאת צריך לחשוב על זה גם, ושעה מאוחרת. יש למישהו שאלות, סבב אחרון? קודם כל, את מוטי אפשר למצוא, נכון? מוטי הוא אמיתי, אנחנו יכולים להעיד על זה, ראינו אותו פיזית בכיתה, והוא לימד אותנו ניהול מותגים, ונתן לנו תרגיל של לשווק דאודורנט בריח טונה, והצלחנו. אז אם הצלחנו את זה, אז דוקטורט זה בהחלט משהו שאפשר לשים על הפרק, ו... למרות שזה מאוד מאתגר, אבל באמת תודה רבה לך על כל התמונה, מאוד חשוב לשמוע את זה, אני חושבת שכל אחד קיבל פה ככה מנה כבדה עיקרית ככה לחשוב עליה, להקל אותה, וכל אחד באמת זה החלטה אישית לזמן הנכון, ליכולות שלו, ותודה רבה לך על הזמן. אני קודם כל בשמחה, אני רוצה ככה לסיכום להגיד שהדרך הנכונה לחשוב על דוקטורט זה כמה זה באמת מעניין אותך לחקור. ואם זה מעניין אותך, אל תתחייב. תגיד, אוקיי, אני בשלב ראשון עושה תזה. תזה זה אחלה בדיקה אם הדוקטורט, אתה מסוגל, תזה זה מיני דוקטורט, תבין הכל. איך היחסים עם המנחה, כמה נושא מעניין, כמה כיף לי לחקור והכל. אם עשית תזה ולא סיימת בקטע של וואו, מספיק לי, אלא סיימת בקטע שאתה רוצה עוד והכל, אחלה, לכו על דוקטורט. אבל עוד פעם, אני מאמין שאם אתם אוהבים לחקור, אז יש סיכוי טוב שזה כן יעניין אתכם. ואז גם כל הקשיים שתיארתי והכל, הם לא באמת מותים. לעומת זאת, אם זה לא כל כך מעניין אתכם לחקור, ואתם לא רואים את העתיד שלכם גם בתור אנשי אקדמיה, באיזושהי צורה, או אתם פוסטים את זה, אז כדאי לחשוב אם יש אפיקים אחרים שהם יכולים לעזור לכם להתקדם והכל. וגם עוד דבר אחרון, זה שככל שהגיל, ככל שאנחנו מתבגרים, אז יותר קשה להשתלב נניח במשרות אקדמיות. אבל לאט לאט, קודם כל תראו אם מעניין אתכם מחקר, אם כן תנסו לעשות תזה, ואם תתאהבו, אז הלוואי, זה גם מקצוע נפלא. כמו שטניה אמרה, מי שצריך את הטלפון שלי או משהו, אני יכול לתת לכם, אני ארשום רגע בהודעה, אם מישהו רוצה. דניאל, מה אתה אומר? אתה חיובי, שלילי, מבחינת הדוקטורט? אני בינתיים שמעתי, השכלתי. זהו, יש עוד קצת זמן, אז... אשכול בחיוב. אז להיות חיובי זה תמיד כדאי. אתה עוד צעיר, אני מניחה. יש לך עוד זמן. כן, יש לו את היתרון הזה, שאין לי. למה, לינה, מה, בת כמה? לא, אני לא צעירה. את לא צעירה. 45. את יודעת שהאורך החיים שלנו רק גדל. את 120, יש לך עוד הרבה זמן לדוקטורט, במיוחד אם את רוצה, אם לא עכשיו, אז מתי תעשי? אחר כך כבר ממש יהיה מאוחר מדי. כן. אז עדיף באמת, אם את באמת רוצה לעשות את זה. מיכל, מה את אומרת? אם הוא ייקח אותי לימודים. קודם כל כן. את כבר הגעת לפה, תקשיבי. זה, תזה זה בקטנה בשבילך, ואחר כך דוקטורט. כיף שבאת לפה. מיכל, מה את אומרת? אני אומרת שאין גיל ללימודים. אתם יודעים, ברוסית יש פתגם, ומיכל בטח... עכשיו התחבר לזה, כל החיים לומדים מתים טיפשים. יש לנו משהו דומה כזה.
וואלה? כן. יפה. אז אני מציעה ככה. קודם כל, נמשיך ללמוד, נכון? כל מי שבא לי פה בא ללמוד, אנחנו לא סתם על ספסלים, סידרתי אתכם יפה, כולם מרוצים, נכון? אף אחד לא רב עם אף אחד. שמענו, הפנמנו, כמו שדניאל אומר, נחשוב על זה, ונמשיך ללמוד בכל מקרה. כי זה מה שזורם בדם שלנו, הסקרנות, ונעביר את זה גם לילדים שלנו. הם לא חייבים להיות דוקטורים, אבל האמת היא שהקטן שלי סיפר בבית ספר, כשאחד המורים אמר, וואו, אמא שלך, מה זה חכמה? היא נתנה לי עצה מאוד טובה. אז הקטן שלי אמר לו, בטח, היא לומדת תואר שני. והוא אמר את זה ככה, כאילו, שזה השיא של פרופסורה של כל העולם, כאילו. אז מבחינתי, אם בן שלי מעריך אותי ככה, אני הגעתי לתואר שהכי נחשב בעיניים של הילדים שלי, וזה מה שהכי חשוב לי. יפה, הנה, עוד יתרון בדוקטורט זה שהילדים, אני נותן לילדים פתק על בית ספר. אני כותב דוקטור, הם חושבים ש... טוב, אז שבוע הבא נתראה פיזית בקריה. מיכל, אתה חייב לקנות כרטיס סיסה לגיע. אנחנו חוגגים יום הולדת, וכולם מוזמנים, לינה מחיפה, זה קרוב יחסית לארצות הברית, אז אין לך תירוץ שלא תבואי. אז כולם מוזמנים, תזמינו חברים, דניאל, אתה מוזמן, והחברים בתואר שלך, וכל מי שאתה מכיר, תבואו, נכיר, נחגוג, נשמח, ודוקטורט נחליט אחר כך. לגמרי, אם יש לכם, סליחה. קריאת טניה. הגיע הזמן לקרוא לזה קריית טניה. כאן מסתובב את הגדה אורבנית, שאני מגיע בשביל לראות את טניה. אז הגיע הזמן לקרוא לזה קריית טניה. לא, שיהיה קריית אונו, זה הבית. לא משנים שם לבית. הגיע הזמן שנודה שאנחנו מאמינים אחד בשני. זה נכון. בסופו של דבר, מה שמגדיר את המקום זה האנשים שנמצאים בו. אז תודה רבה, מוטי. אנחנו ממש שמחנו אותך בתואר, ואתה ממשיך ללוות אותנו, ובאמת, דוקטורט לא דוקטורט, אבל אתה דמות שמנטורית לכל הסטודנטים, לכל החיים, ובזה הרווחנו בטוח. איזה כיף לשמוע, רק בשביל זה היה שווה לנו. אני, זה הקלט, זה בוקלט, אז אני אשלח לך אחר כך, תקליט את זה כל יום על הבוקר. טוב, לילה טוב. חבר'ה, בהצלחה. תודה שהיית. תודה. מוטי, אם טניה לא נתנה לך את הטיפים לזום, אני אתן לך. תודה, טניה, על שנה מדהימה. תודה, תודה לכם. כיף, כיף. שנה טובה, לינה, שמחה שהכרנו. תודה, גם אני. תודה. ביי ביי. ביי. ביי, נטוש, תרגישי טוב. מה, את חושבת שאנחנו ניתן לך ללכת? ככה, בלי לשתות?